דנו בנושא הזה עד היום, כמעט מתחילת הקדנציה, כל ישיבת מועצה אחרי ישיבת מועצה, הבאנו פה ביטולי תקנים, מאוד משמעותיים. אתם ראיתם את זה בעצמכם, אתם גם אישרתם את זה בישיבות המועצה. לגבי הנושא של עלויות של, לגבי הנושא של עלויות של פרישה, צפי של עד 20 מיליון שקלים, כל התוכנית פרישה הזו. כמו שאמרתי, בשנה הראשונה, זה משהו שכמובן, כמו שקורה בדרך כלל תוכנית פרישה, זה יותר מוקשה. אחרי זה בשנים הבאות, החיסכון בא לידי ביטוי בצורה ניכרת. זו תוכנית פרישה שאושרה על ידי משרד האוצר, ממונה שכר האוצר, ישבנו איתו, זו הייתה תוכנית פרישה גם לעובדים הרגילים, וגם אחרי זה הוציאו תוכנית פרישה נוספת לכלל הארץ, גם לעובדים הבכירים. אני חושב שאם יבדקו פתח תקווה, תצטיין בנושא הזה בצורה ניכרת, יש באמת מנהיגות שיודעת להוביל את המערכת לעברה. לגבי ניסיון למנוע פרישה של חלקם, בהחלט עם כל העובדים שדיברנו, שחשבנו שיש נחיצות בתפקיד שלהם, שוחחנו, ובסופו של יום, שיש אנשים, לחיים של אנשים, עם אנשים מעדיפים, ויש להם כאלה נסיבות כאלה ואחרות, שהם רוצים בחיים שלהם לנצל איזושהי הזדמנות, שתוכנית פרישה כזאת אחרת, מבחינה כלכלית, או מבחינת חידוש של מקצוע, או גם נסיעה למקום אחר בארץ, אנחנו בהחלט באים ומאשרים את זה. אנחנו בסופו של דבר מתחשבים בפרסונל עצמו ולא בעבורם אחר ובצרכי המערכת כמובן. זה בגדול.